מים רם לכלך וססה בו. אין הורס לא ישתפיו. מה זה מים רבים? שמים רבים כל תל וספר נוסה למחשוב שבניון או אלם הזה. ואם כל זה לא יכלך וסהב, הוא המסתרת שיש בכל נפש מישראל. איזה הווה מדברים פה? מדברים מה הווה מסתרת. כל יהודי שאו מסתרת, ואחרי מסביר את זה בטניה, שם בריחס. יש את זה לכל יהודי. אז המים רבים לא יוכלך וסהב. אז פרש הפושט בפוסיק, מדברים עליהם, מסוילם. זה פשטס. אבל פה בחסידות מפשט מה זה מסוילם. מסוילם זה קליפה. יש הקליפה בעולם, יש הקליפה בנפש, זה אותו דבר. יש בארץ ישראל זין אימס, כן? הכנען, החיתי, לומו. כי אצל האדם יש זין מידס, זין מידס של נפש הבם, זין מידס של קליפה. אחרי שזה בעולם. אדם אוילם קוטן, כל מה שיש בעולם יש בעולם. שאובו זה בנוס נא ידוע. עוד ים ועובדום, יש שם מים רבים. המים רבים שלו. אז אפילו יש מים רבים, אבל אף על פי כן, יש אהב ומסתרס ליהודי, ושום דבר לא יכול את זה לחבות. זה כל הזמן קיים. זה מוסתר, נכון, אבל זה קיים. ממילא אפשר כל פעם לגלות אותו, כי קיים. אש שנמצא בגחלס, אפילו בחוץ לא דולק, אפשר להדליק אותו. נופכים בו חזק ונדלק. יותר מזה, אש שבציר החלומיש, אבל בכן אפשר להוציא מטעם את האש. אז פה צריך יותר לעבוד, יותר קשה, אבל אפשר, זה קיים. כך כל יהודי יש לו את האהבה מסותרת. כל יהודי, לא משנה. מה המצב שלו ברוחניות, איפה הוא נמצא, אפילו נופל איפה שנופל. זה קיים כל הזמן אצל יהודי. אז מה אלה, כל הזמן יהודי יכול לעורר אצלו את האהבה הזה, כי זה קיים, זה קיים שם.